שלום, כאן אסנת ברושי חן מקונספט, והיום אני רוצה לדבר איתכם על כיצד דבר מאוד נכון, מאוד חשוב ומאוד טוב שאתם עושים בעסק שלכם, בעצם יכול להוביל לחוסר הצלחה ולעיכוב של ההצלחה שאנחנו רוצים בה. ואני מתכוונת לחינם. אין ספק שמי שפועל נכון בשיווק מעניק מהמוצרים שלו ומהידע שלו בחינם, בכדי להתחיל וליצור מערכת יחסים עם קהל הלקוחות, ומשום שזו עבודה נכונה ואפקטיבית בשיווק של העסק שלך. אולם המכשלה היא כאשר החינם הזה הופך להיות עיקר העיסוק. זאת אומרת, כאשר המתן בחינם, ההתעסקות סביב התכנים החינמיים, העלאה שלהם לאינטרנט, השיחה שנוצרת בעקבות התכנים, תופסת חלק גדול מאוד מהזמן שלך, ולאחר מכן, או בעקבות כך, כאשר בעצם אתה לא עושה שום דבר נוסף מעבר לזה. זאת אומרת, אתה שרוי כרגע במלכודת החינם. ומלכודת החינם היא סוג של מין אזור נוחות. מאוד קל ליפול במלכודת הזו, ועוד יותר קל להישאר בה. זה קצת מזכיר לי את השיר של הוטל קליפורניה, you can check up anytime you like, but you can never leave. השיר אומר, אתה יכול להיכנס מתי שאתה רוצה, אבל אתה אף פעם לא יכול לעזוב. ולפעמים זה מה שקורה להרבה בעלי עסקים שעסוקים במתן מהידע, מהמוצרים ומהשירותים שלהם בחינם. הם לא מפסיקים את החינם, הם לא מפסיקים לעבוד בחינם, כל העבודה שלהם הופכת להיות בחינם, בלהעלות את התכנים, בלדבר עליהם, בלשווק אותם, בלתת עוד מוצרים בחינם, במוצרים יותר מתקדמים בחינם. ומה שקורה בתכלס זה שאין הכנסה, כי אתה רק עובד בחינם. ולכן צריך לשים לב לכך. ושוב, לא להבין אותי לא נכון, אני מאוד בעד החינם, אני בעצמי נותנת ומעניקה מהידע ומהמוצרים שלי בחינם, אבל הדבר הזה צריך להיות מאוזן, הוא לא יכול להיות עיקר העיסוק שלכם, הוא לא יכול לתפוס את רוב שעות היום, הוא צריך להיות מאוד מאוזן, מאוד מפוקח ומאוד במידה, כך שבאמת החינם הזה יהיה המקפצה למחירה. אז שימו לב, בעלי עסקים יקרים, אם אתם לא שרויים במלכודת החינם ומבלים את מרב השעות שלכם והזמן שלכם בלהעניק דברים בחינם, הציעו את המוצרים והשירותים שלכם למכירה. אל תחשבו שאם אתם נותנים בחינם אז באופן אוטומטי זה ייצר מחירה. לא, בשביל לייצר מחירה צריך להציע, ואם אתה לא מציע הצעה, אז יש סיכוי מאוד מאוד גדול שגם לא תתקיים מחירה. אחרת, אתה לא מכניס שקל. אז תודה לכם, אני מקווה שסייעתי לכם בטיפ הזה, ואני רוצה להזמין אתכם לדף העסק שלי להצלחה ניהולית ועסקית בפייסבוק. הנה כאן מופיעה הכתובת, תוכלו להיכנס, ללחוץ לייק ולהוריד בחינם את שני המדריכים שמחכים לכם שם. אז תודה, גם אני שמה לרשותכם, להתראות, אסנת ברושי חן, בנוף היפה של יבניאל, של בקעת יבניאל שמאחוריי, ושיהיה בהצלחה. ביי.